בעזרת השם נלמד את נוסח תפילת התחנון. יש מינים שונים בסדר אמירת פרקי התחנון. ספרדים נוהגים לומר את מזמור לדוד אליך השם נפשי אשא, וכן האשכנזים נוהגים לומר את מזמור ו' בספר תהילים. היום בעזרת השם אנחנו נלמד מה מקור השוני. צריך לדעת שהבסיס למקור השוני בין המנהגים זה האיסור לומר תחנון בנפילת אפיים ללא כוונה, וזה מהווה את כל הנדבך לשיעור הזה. כותב הפסקי תשובות ככה: ומנהג רבים מבני אשכנז על פי המגן אברהם שלא לומר מזמור לדוד אליך השם נפשי אשא, מה שקוראים הספרדים, ועל פי הזוהר הקדוש ישנה סכנה למות בקיצור ימים רחמנא ליצלן אם אינו מכוון כדבאי וברעותא דליבא, ולכן אומרים קפיטל רחום וחנון. היות וזה מזמור מאוד מסוכן, שאנחנו קוראים לדוד אליך השם נפשי אשא, כפשוטו זה שאנחנו ממש מוסרים את החיים שלנו לקדוש ברוך הוא, ולכן המגן אברהם כותב, היות ורוב בני אדם הם לא מכוונים במילים האלה, ורוב האשכנזים הם דווקא כן ליפול על פניהם, אז אם לא יכוונו וגם ימפלו על פניהם, יכולים על פי הזוהר הקדוש להכניס את עצמם לסכנת מוות. לכן הם לא קוראים את המזמור הזה, חנו הספרדים כן קוראים אותו, אבל הם לא נופלים על פניהם. והספרדים נוהגים לומר מזמור אליך השם נפשי אשא, אבל מטעם החשש לדברי הזוהר הקדוש הנ"ל, נוהגים שאין הם נופלים על פניהם כלל, אלא יושבים כרגיל ותו לא. פשוט קוראים את המזמור הזה כקורא בתורה, ולא נופלים על פניהם מהחשש של הזוהר הקדוש, שחס ושלום, אם הוא לא מכוון כמו שצריך, הוא חס ושלום יכול, יש ממש סכנה בקריאה של המזמור הזה, למות בקיצור ימים ושנים. מכיוון שיש איסור חמור לומר תחנון בנפילת אפיים שלא בכוונה, אז יש שנהגו לא לומר תחנון גמור, ויש שנהגו לא ליפול על פניהם בכלל. בנוסף לאמירת פרקי התהילים של התחנון, נהגו להוסיף על פי הקבלה גם כן אמירת י"ג מידות של רחמים לפני התחנון. הנפילת אפיים והתחנון זה יכול לעורר את מידת הדין. אז על פי הקבלה תכף נקרא מה כותב הזוהר הקדוש, אנחנו קוראים י"ג מידות של רחמים לפני, ואז אנחנו אומרים את המזמור של נפילת אפיים, ומי שנופל על פניו אומר את זה. זאת אומרת שהסדר הוא ככה: אנחנו עושים תחנון, אשמנו בגדנו, לאחר מכן אנחנו קוראים י"ג מידות של רחמים כדי לעורר את הרחמים על הדין, ולאחר מכן אנחנו קוראים את המזמור לספרדים לדוד אליך השם נפשי אשא, ולאשכנזים רחום וחנון, ואנחנו אומרים י"ג מידות של רחמים לפני כדי לעורר את מידת הרחמים על מידת הדין, בני הסכנה שקיימים במזמורים האלה. ועל פי הזוהר הקדוש וכתבי האריז"ל יש להתוודות ולומר י"ג מידות של רחמים קודם נפילת אפיים, ויש נוהגים זאת רק בשני וחמישי, ועל פי נוסח ספרד ועדות המזרח אנחנו נוהגים לומר את זה בכל יום, כל יום מימות השבוע. כתב במאמר מרדכי הרב אליהו, לאחר שגמר את הוידוי יאמר מיד י"ג מידות של רחמים, ויעבור השם על פניו ויקרא וכו', וחשוב לדעת שצריך לאומרם לאט ובנחת כדי שיוכל לכוון בפירוש שלהם. רחום וחנון, ערך אפיים, ואף חסד ואמת, נוצר חסד אלפים, צריך לומר את זה בנחת ובמתינות כדי שגם בפשט של המילים נבין את הפירוש שלהם. הי"ג מידות אלה של רחמים יש להם דין של דבר שבקדושה, ולכן מה זה דבר שבקדושה? שצריך לומר אותו במניין, ולכן צריך להגיד את זה במניין כמובן, י"ג מידות של רחמים, וצריך לומר את זה בעמידה וגם במתינות הראויה. וכותב הפסקי תשובות לעניין הזה ככה: וגם אם יתפלל ביחידות יאמר הוידוי. שימו לב, יש וידוי, שמנו בגנו, יש י"ג מידות של רחמים, ואז יש את הנפילת אפיים. אז לגבי וידוי אפשר כמובן לומר וידוי ביחידות, גם בן אדם היום לפני שהוא הולך לישון קורא קריאת שמע, הוא עושה את זה ביחידות, אין שום בעיה לומר וידוי ביחידות. אבל לגבי י"ג מידות של רחמים, היות וזה נשאר לדבר שבקדושה, אין לומר אותו ביחידות. מתי הוא כן רשאי לומר את זה ביחידות? כאשר הוא קורא את זה בנגינת הטעמים ולכוון כקורא בתורה. כשהוא קורא את זה עם טעמים השם, השם, אל רחום וחנון, אז הרי הוא נחשב כקורא בתורה, וזה פקע ממנו השם של דבר שבקדושה שצריך ציבור בשביל זה, הוא סך הכל כקורא בתורה, ולכן אם הוא עושה את זה עם מנגינת הטעמים והוא מכוון ממש כמו קורא בתורה, מותר לו לקרוא את זה ביחידות, אך ורק בתנאי הזה. אם הוא לא יודע לכוון והוא לא קורא את זה במנגינה ובטעמים, אז הוא יכול לקרוא את הוידוי, אבל כשהוא מגיע לי"ג מידות של רחמים, פה הוא צריך לעצור, הוא לא יכול להגיד את זה אם אין לו ציבור. יש עוד סיטואציה.
יכול להיות לפעמים בן אדם מתפלל בציבור, ואז קורה מצב שהוא מתמהמה, והציבור המשיכו והם כבר הגיעו ליהודגים מלמידות של רחמים, והוא עדיין לא נמצא שם. אז מה הדין? אז כותב הפסקי תשובות ככה. כשמתפלל בציבור, גם אם מתמהמה, והציבור כבר אומרים, היהודגים מלמידות, והוא עדיין לא התחיל, כל זמן שלא סיימו רוב הציבור לומר, היהודגים מלמידות של רחמים, יכול להתחיל ולאומרם ונגרר אחריהם ושפיר דמי. אומר הפסקי תשובות, אם הציבור כבר התחילו לומר י"ג מלמידות של רחמים ואתה עדיין לא התחלת, אתה נמצא קצת מאחורה, כל עוד שהם לא סיימו להגיד י"ג מלמידות של רחמים רוב הציבור, אתה יכול להיכנס תוך כדי ולומר את י"ג מלמידות של רחמים, וזה לא נחשב ליחיד, זה נחשב עדיין כחלק מהציבור. אבל אם כבר סיימו הציבור להגיד, ואז אתה הגעת ואתה נמצא לבד, למרות שאתה נמצא בבית כנסת עם ציבור, אין לא לומר. ודינו כמתפלל ביחידות, שאז אם הוא יכול להגיד את זה בטעמים, אז הוא רשאי להגיד את זה ביחידות, אבל אם הוא לא אומר את זה בטעמים, הוא פשוט צריך לדלג, כי אין לו ציבור שהוא קורא איתם את היהודגים ללמידות של רחמים, וזה נחשב, כמו שאמרנו, לדבר שבקדושה. ולכן, אם עומד הוא באמצע אמירת וידוי, או אל ערך אפיים ומלא רחמים, ומשער שהוא לא יספיק להגיע ליהודגים מלמידות, עד שהציבור, כי הציבור כבר יותר מתקדמים, הוא סיים את התפילת 18 מאוחר, הם אוטוטו מגיעים ליהודגים מלמידות של רחמים, הוא נמצא באמצע התחנון, מה יעשה? אומר הפסקי תשובות, יפסיק, ויאמר עם הציבור, יעצור באמצע התחנון, ויאמר עם הציבור יהודגים מלמידות של רחמים, ואחר כך ימשיך ויגמור, מאחד שאוחז, בלא לומר שוב, אחר כך עוד פעם יודגים למידות של רחמים. פשוט תעצור, כי זה דבר שבקדושה. ואם אתה לא תגיד, אתה תפספס אותו. יש מעלה ליודגים למידות של רחמים. לכן, אם אתה נמצא באמצע אמירת וידוי, ואתה רואה שהציבור התחילו כבר אמירת יודגים למידות של רחמים, תעצור באמצע הוידוי, תגיד יודגים למידות של רחמים, תסיים, ואז תסיים לומר את הוידוי, וכמובן ששוב פעם לא תחזור על יודגים למידות של רחמים, כי כבר אמרת אותם. ונחלקו הפוסקים, אם י"ג מלמידו של רחמים הם כשאר הדברים שבקדושה שצריכים עשרה, שצריך כל יחיד לענות עם הציבור, גם אם הוא לא מתפלל עכשיו איתם ביחד. כמו לדוגמה, שהוא פתאום שומע אמן ויהיה שמר הבא, קדושה, ברכו, והוא לא מתפלל אבל הוא שומע, אז הוא כן צריך לענות. ומנהג הפשוט מקדמה דינה לענות יחד עם הציבור ואין לשנות. אבל אם אוחז באמצע פסוקי דזמרה, אם בן אדם נמצא באמצע פסוקי דזמרה, שאנחנו יודעים, פסוקי דזמרה אסור לעצור, וכל שכן קריאת שמע וברכותיה, לא יפסיק לומר עם הציבור, שמה במקום הזה, אתה גם ככה אומר שבחים של הקדוש ברוך הוא, אז אם שמעת י"ג מידות של רחמים, אתה לא מפסיק. במקום אחר, גם אם התפללת, אתה כן יכול להפסיק. וכותב הילקוט יוסף, אין להפסיק בדיבור בין תפילה לנפילת אפיים. וגם אם התפלל בביתו ביחיד, אין לו להפסיק בין תפילת 18 לתחנון, שהכל כתפילה אריכתא היא, זה כמו תפילה אחת, ועל ידי שמפסיק ועוסק בדברים אחרים בין תפילה לנפילת אפיים, אין תחינתו שמתחנן בין תפילת אפיים מתקבלת כל כך. חייבים להצמיד את זה, גם אם אתה מתפלל ביחיד, ואפילו בדברי תורה אין להפסיק בין החזרה לבידוי. ואם קרה שיפסיק בדיבור בין התפילה לבידוי, מכל מקום ייפול על פניו, אבל זה לא רצוי כל כך. כמו מי שלא הפסיק, ועל פי הסוד אין להפסיק בין תפילה לבידוי גם בשהייה בעלמה. זאת אומרת, גם בלי לדבר אסור להפסיק. מכל מקום רשאי אדם להתפלל במקום זה ולומר וידוי במקום אחר, ובלבד שלא יפסיק באמצע.